לפתוח לך? לא. קיבלתי משלוח. נפתח אותו ביחד. אני חושב שאת עושה אנבוקסינג בזמן שאני נוהג. מה אכפת לך? תנחש מה זה. תראה את הצורה של זה. מתלים. למה? לארון. לא לארון. אני אתן לך רמז. רואים את אבבים כבר, מה, אני מפגר? נו, אז תגיד מה זה. נו, אמרתי, מתלה לארון. זה אבל לא לארון, אני אתן לך רמז. לג'קטים. יש פה פפיון שחור ופפיון לבן. לשמלה? לשמלה ולחליפה בחתונה. וואלה. ברור שצריך קולבים. תראה תשברי ציפורניים. אתה נוהג. מה? אין, ייי. זה בשבילך, זה לא בשבילי. לא, כתוב פה even you give the wedding. נכון, יש לך 2 לוקים, 3 לוקים. לא, אבל זה אחד לי ואחד לך, יא מצחיקול. באמת? באמת. וזה שלי עם הפנינים. מגניב, למה לא קיבלתי פנינים? אתה רוצה פנינים? כן, אני גם רוצה. איזה קנאי אתה. לא משנה, מה לא טוב לך? פנינים אתה רוצה? אני אזמין לך פנינים.